לצידי נמצא היום עורך דין אפרים דמרי. שלום וברכה. שלום. תמיד כיף להיות לידך. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. טוב, אנחנו נדבר במפגש המקסים הזה עם דמרי. אם זה מעניין אותך לדבר על אותו פרימטר שכל הזמן מדברים עליו, גם היום, כלומר הנושא של הפרימטר חזר לכותרות, אותו חיץ, אותו מרחב שאמור היה לשמור, גם בשביעי לעשירי היה אמור להישמר מגדר המערכת לכיוון רצועת עזה. תראי, אם בג"ץ לא יתערב וייתן לאנשי המקצוע, לשרים ולממשלה להפעיל את המדיניות שלה כמו שהיא חושבת, אני חושב שזה יכול למנוע את זה, ואם צריך להפעיל פרימטר של... צריכה להסביר לצופים שלנו מה זה פרימטר. בואו נסביר, כן, תסביר. זה מרחק. צריך מי שמתקרב לגבול במרחק מסוים. שוב פעם, לצערנו הרב, בג"ץ מתערב בכל הדברים האלה. כל מיני ארגונים פונים לבג"ץ, אבל אני לא ראיתי את אותם ארגונים, דרך אגב, שפנו לבג"ץ, שאנסו את הבנות שלנו, שרצחו תינוקות, בפרשת המרגל אפילו. ששרפו. לא ראיתי את אותם ארגונים, את אותם גופים שהצטרפו אליי. אמרו לי, בואו נחשוף מי זה היה מרגל, כן או לא. כי יש פה עניין לציבור, אז בוודאי... ברור שאותם ארגונים שומרים על האינטרסים שלהם ושל עצמם, על האינטרסים של המחנה שממנו הם באים. בואי, אותם ארגונים אני לא... אנחנו יודעים, אנחנו מניחים לאן הם שייכים. ברור. אני אבל רוצה לתת איזושהי התייחסות. צריך לזכור שהפרימטר, אותו מרחק מגדר המערכת לכיוון עזה, שאמור היה להישמר, נקבע בעצם שהוא יהיה 300 מטרים. מה קרה? בעקבות הפגנות השיבה, שבדרך כלל הפלסטינאים נהגו לעשות בימי שישי בעיקר, הארגונים... לא רק הפלסטינאים. החמאס, גם ברור. ארגונים... ישראלים? ארגונים ישראלים שהצטרפו אליהם מעבר לשני של הגדר. כן. יש תמונות. אז במקום לשמור מה שקרה, בעקבות העתירה לבג"ץ, כן, של יש דין, הם הגישו עתירה לבג"ץ נגד נוהלי הפתיחה באש באזור הפרימטר. ובעקבות הדבר הזה, שתבין, קרה מצב שאותם פלסטינאים הכילו בתוכם גם את מחבלי החמאס, והם התקרבו עד הגדר, ואפילו לא אגב, שמעון. אני לא הייתי קורא להם פלסטינאים, כי אין דבר כזה הם פלסטינאים. מחבלים. לא קיים. תושבי עזה. לא קיים מילה כזו, זה גם נכון. אין לזה בסיס. אין עם פלסטיני. אין דבר כזה עם פלסטיני, אין פלסטין, זה כאילו זה משהו, זה סתם משהו שדחפו לנו בתת מודע. לא קיים דבר כזה. אין לו מקור. אגב, מי זה היה השר שאמר, אתם מדברים על פלסטינאים, אז אין כזה עם, זה היה מומצא, זה היה במכתב האחרון לפני יומיים, נדמה לי, מישהו שלח מכתב בעניין, איזה שר שלח מכתב ואמר, מה אתם בכלל דורשים זכויות, כשאין בכלל עם כזה? נכון, אין בכלל עם כזה פלסטיני. אתה יכול להגיד העזתים, אתה יכול להגיד חמאסניקים. היה פה יוסיאן לפנינו, שהוא הסביר שמבחינתו עזה חושבת חמאס, אנשים מצביעים, הנה, ראיתי את הסקרים בימים האחרונים, שעשה ערוץ 14. רוב התושבים חושבים חמאס, זה בסדר, אין להם בעיה. אותם תושבים לכאורה בלתי מעורבים, שיודעים שיש חטופים בבתים מסוימים, אף אחד מהם לא שיתף פעולה. זה אותם, סליחה, אותם בלתי מעורבים במרכאות כפולות, שחטפו
הם בעצמם חטפו, זה לא שהם יודעים, הם בעצמם אותם בלתי מעורבים שראו שמחבל הצליח לברוח, ששבוי הצליח לברוח מהמחבלים, והלכו, הסגירו אותו חזרה למחבלים. נו מה? בואו, חבר'ה. ברור, אנחנו מדברים על אוכלוסייה עוינת. פשוט ככה, זאת ההגדרה. אוכלוסייה עוינת, אנשים שלא אוהבים אותנו, נכון. אנשים שרוצים להשמיד אותנו כעם, זה כן. ולכן אני אומרת, השורש הרע בנושא של הפרימטר, ואני רוצה לחזור לזה, זה בדיוק אותה החלטת בג"ץ, בבג"ץ של יש דין, של ארגון יש דין, שעתר נגד נוהלי הפתיחה באש של חיילי צה"ל, שבאו בעצם להגן על הפרימטר של ה-300 מטר. ואז בג"ץ קבע קטגוריות. אמר, יש כאלה שהם בסדר, הם לא מעורבים, אבל יש... איך אפשר לקבוע מי מעורב ומי לא? מי שמתקרב לגבול... אדוני, תלמדו מרוסיה, תלמדו מארצות הברית. תלמדו ממדינות רציניות, גם ממדינות אירופה, מי שמתקרב לגבול. יורים בו, אין דבר כזה, גבול זה גבול, מדינה צריכה לשמור על גבולותיה. זה בדיוק העניין. ואז הם קבעו קטגוריות, כלומר, מי שמתקרב 100 מטר, ומי שמתקרב 300 מטר, ומי שהוא פעיל... אסור להתקרב לגבול, מי שמתקרב לגבול, דמו בראשו, נגמר הסיפור. אבל זה בדיוק העניין, וזה מוביל אותנו לשביעי לעשירי. סליחה, אם כל אותם הפגנות השיבה האלה שהתקיימו ליד הגבול, ליד גדר הגבול, במרחק של מטרים ספורים, מה אתה מצפה? מה אתה מצפה? כאילו, עכשיו, אני כבר לא מדברת על המקרה הטרגי של בראל שמואלי, שנורא בדיוק על ידי בלתי מעורב, שעמד בחרך של הזה עם אקדח וירה בו מטווח אפס. למה? כי הוא יכל להגיע עד הגבול, עד הגדר, ואף אחד לא מנע את זה. אז בא בג"ץ בעצם ומתערב בהחלטות צבאיות, בג"ץ מתערב בהכל, ממינוי של שר, צריך להיות איזשהו תפקיד אמון, ועד החלטות צבאיות. לצערנו הרב, בג"ץ היום הוא זה שמנהל את המדינה, גם מבחינה צבאית, גם מבחינה כלכלית, מכל הבחינות. לא צריך בכלל, למה לעשות בחירות? לא צריך ללכת לבחירות. לא צריך, יש את בג"ץ. מה זה משנה, מה החליט הגוף הבוחר, הגוף הנבחר, סליחה. העתירה הזאת שיצאה נגד נוהלי הפתיחה באש של חיילים, בעקבות זה, למרות שאגב, בג"ץ לא אמר לצבא בדיוק מה לעשות, הצבא ביוזמתו החליט למשל היס"מניקים, הצלפים היס"מניקים, יכולים לראות רק 15 כדורים באירוע. זאת אומרת, ספרו להם את מספר הכדורים שהם יכולים להשתמש בהם באירוע כזה. החליטו שאלה שלא נראים מעורבים, יכולים להתקרב ל100 מטר, ואלה שנראים חשודים ופעילים ומסיתים, לא התקרבו ל300 מטר. בלגן שלם, אסור לבג"ץ להתערב, יש שיקולים מבצעיים, שיקולים של אנשי מקצוע, של קצינים בצבא, של אגף מודיעין, שהוא יודע בדיוק מה צריך לעשות ובמי צריך לראות, אם וצריך לראות. אני חושבת בואו נסכם את הנושא הזה, אני חושבת שההתערבות של בג"ץ בכל התחומים שאנחנו רק חושבים עליהם, בין אם זה מבחינה בריאות, צבא, ביטחון, פוליטיקה, כל הדברים האלה, זה לא התפקיד של בג"ץ. אני לא זוכרת שכשלמדתי בפקולטה למשפטים, לימדו אותי שבג"ץ כל יכול. היום בג"ץ כל יכול. אז בג"ץ הפך היום כל יכול, כשהוא מובל ומונע... וכשאני צריך את בג"ץ בעתירות לחשוף אנשים שפגעו בביטחון המדינה... לא בטוח שתקבל סעד. זהו, נכון. אתה מראש כבר יודע שזה לא בטוח. אני ראיתי בבג"ץ האחרון שביקשתי לחשוף את שמו של המרגל. בסוף אף אחד לא חשף את שמו של המרגל, עדיין אישה חסוי. למה? לא יודע. אני לא יודע, מה זאת אומרת למה? תראה, כשאנחנו חושבים על הפסיקות האחרונות של בג"ץ, אתה רואה בסבירות, בנבצרות, וכשאתה רואה את העמדה של היועצת המשפטית לממשלה, שיש לה קורולציה מלאה לבג"ץ, כלומר, אתה בודק את העמדות שלה ואת העמדות של בג"ץ, אתה רואה שיש קורלציה מלאה. ולכן אני אומרת, לא צריך להיות תמים כדי להבין שאנחנו, עם כל הכבוד לבג"ץ ועם כל הכבוד לעובדה שאנחנו מכבדים את בית המשפט בוודאי, עדיין יש מין תחושה לא נוחה עם הפסיקות שלו, יש תחושה שמובילה למסקנה, שזה מושפע מאג'נדות פוליטיות, ואת הדבר הזה אסור שיקרה. בג"ץ צריך להיות נקי משיקולים זרים, משיקולים פוליטיים, כל שופט כבודו במקומו מונח, אבל את הדעות הפוליטיות שלו הוא צריך להשאיר מחוץ לכס השיפוט. וזה לא קורה, וזה לא קורה לצערנו, כי אני מרגישה שהרבה מאוד דברים שניתן היה לעשות אותם אחרת, או לקבל החלטות אחרות, מתקבלות מתוך שיקולים שהם לא לגמרי מקצועיים. שיקולים פוליטיים.
בוא נקרא לילד בשמו, נכון. שיקולים פוליטיים. מתוך שיקולים פוליטיים, וזה דבר שהפך את בית המשפט, אתה יודע מה, אני כבר לא מדברת על זה שאמון הציבור בבית המשפט במילא הוא נמצא בתחתית, ברמה מאוד נמוכה. ההתייחסות וגם התקופה האחרונה של כל ההתערבות הזאת בשיקולים צבאיים, בהחלטות צבאיות, זה דבר שלא גורם לאמון הציבור להיות... כן. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו, העניין הזה של המינויים. למשל, ושוב, זה מתקשר להתערבות בג"ץ, המינוי של רמטכ"ל. מגיע ראש ממשלה יכול להחליף רמטכ"ל את מי שהוא רוצה. אז מה אתה רוצה ראש להגיד הממשלה בזה? קיבל אז את מה אתה רוצה להגיד הרמטכ"ל. בזה? ראש הממשלה קיבל את הרמטכ"ל מהממשלה אבל גם את היועצת הקודמת. המשפטית לממשלה הוא אותו קיבל. דבר גם היועצת המשפטית לממשלה. ראש ממשלה צריך להחליף את שניהם. כל ראש ממשלה שנבחר, מותר לו וזכותו ומחובתו להביא רמטכ"ל, להביא יועץ משפטי לממשלה. אז מה מונע מנתניהו לעשות את כי זה? הוא יודע שברגע שיגשו לבג"ץ יעצרו את זה אוטומטית. טוב, אבל אנחנו... טוב, הנה אני אומר לך מה השיקול. אז זה בדיוק חוזר לבג"ץ, אני לאותה אומר לך מה הבעיה שיש השיקול, לנו הוא עם יודע בג"ץ. שזה לא יעמוד במבחן בג"ץ, ובג"ץ יגיד, הלו, בסמכות, למה אתה מפטר את הרמטכ"ל? כי זה הסמכות שלו. אני רוצה להביא רמטכ"ל שיתאים לאג'נדה שלי, מותר לראש הממשלה להביא רמטכ"ל שיתאים לאג'נדה שלו. אבל הרמטכ"ל אמור להיות לא פוליטי. נו באמת, על מי אנחנו באים לעבוד? כמו שתגיד, יועץ משפטי לממשלה לא צריך להיות פוליטי. אז על מי אנחנו באים לעבוד? נו, אז מה זה אומר? זה אומר שהצד השני יבוא זה ויגיד, רגע, אומר שאנחנו צריכים להיות כמו בארצות הברית. ארצות הברית, כשנשיא נבחר, מביא איתו את האנשים שלו, את כל האנשים שלו ואנשי האמון שלו, וזה בסדר ומותר. זה דמוקרטיה. אגב, אבל הדבר הזה גם אפשרי בישראל. אף אחד לא יכול למנוע, כלומר... בג"ץ מונע. בסדר, אבל בהנחה שזה מגיע לבג"ץ, זה יהיה מונע. בג"ץ מונע. הנה אני אומר לך, בג"ץ מונע. אז לכן אנחנו נמשיך לסבול את ה... לא, לכן צריך שיהיו חברי ועדה לבחירת שופטים. לא יהיו שופטים בתוך חברי הוועדה, ייבחרו פוליטיקאים, נבחרי ציבור, שהם יבחרו את השופטים על פי הלך הרוח של העם. ומה עם העמדה של לשכת עורכי הדין בוועדה לבחירת שופטים? שאלתי שאלה קשה. שאלת שאלה קשה. דרך אגב, אנחנו המדינה היחידה בעולם שבה יש שתי חברי ועדה בוועדה לבחירת שופטים, נציגי לשכת עורכי הדין. בדרך כלל במדינות אחרות זה פוליטיקאים בוחרים. כן, או הפרלמנט. פרלמנט, כן. מה זה פרלמנט? פרלמנט נבחר על ידי העם. בסדר, אני מתכוון במסגרת של ה... פוליטיקאי, מי שנבחר על ידי העם, הוא בוחר. וזה בסדר גמור, ככה צריך להיות. נכון. כן. טוב. אבל אנחנו לא מדינה כנראה מספיק... נושא הבא. אנחנו מדינה לא מספיק מתקדמת כנראה. אנחנו מדינה שנשלטת על ידי בית משפט העליון. כן. כן. אתה יודע, זה מתסכל. נכון. זה מתסכל. אבל זו המדינה שלנו, אנחנו חיים בה. אני מקווה שבמשך הזמן, במשך השנים זה יסתדר. ואתה חושב שבאמת יש סיכוי שרפורמה משפטית תקרה פעם? אני מאמין שכן, זה יקרה באיזשהו שלב. ודאי ש... זה יקרה. אם לא בדור הזה, בדור הבא, אבל זה יקרה. זה חייב לקרות. זה חייב לקרות. אבל החולאים יישארו. אין בינינו שום שוני, בינינו לבין ארצות הברית, בינינו לבין ספרד, בינינו לבין מדינות אירופה. מה השוני? הולכים ומשתווים. אז גם אותו דבר. יש שוני, אבל הנה, יש לך את העניין של הסיניוריטי, מינוי נשיא בית המשפט העליון. גם זה צריך 70 להתבטל. שנה. 70 שנה זה לא משתנה. אז מה, גם זה צריך להתבטל. זה צריך, אבל זה לא קורה. כי אם הולכים היום, והתנועה לאיכות השלטון נלחמת על השארת השיטה הזאת, ונלחמת שדווקא יצחק עמית יתמנה, אז שום דבר לא קורה. אני ציפיתי מהתנועה לאיכות השלטון, דווקא להפך, לעודד שהשיטה הזו לא תישאר. אלא שמותר לנשיא שמותר לשר לבחור נשיא של בית משפט עליון שהוא רוצה. או מותר לו לבחור שימנה ועדה מסוימת יחד איתו, שיבחרו נשיא של בית משפט העליון. אף אחד לא קבע שזה עובר מדור לדור, לפי הגיל. נכון, ומעבר לזה אני אתן לך עוד דוגמה, אנחנו יכולים למעשה להתקע במרכאות עם שופט שאין לו את הכישורים, אין לו את היכולת, אין לו שום... רק בגלל הגיל שלו. ורק בגלל הגיל שלו הפכנו אותו להיות נשיא, ורק בגלל הגיל שלו אנחנו נותנים לו למעשה כל כך הרבה כוח, כל כך הרבה שליטה, ובעצם הוא לא ראוי לזה. נכון. אבל אני אומרת משהו אחר, אבל אולי העובדה שהשופט אלרון הציע את המועמדות שלו, למעשה מערערת את היסודות של שיטת הסיניוריטי. למה? כי אתה היום, אם זה פתוח, אז כבר אין סיניוריטי. אז כבר אין סיניוריטי, זה פתוח לכולם. ולכן אין שום סיבה שלא יהיה שמועמדים אחרים, או
נוספים יגישו מועמדות להיות נשיאי בית מי המשפט שחושב העליון. שהוא ראוי, שיגיש, תקום ועדה, השר יקים ועדה מסוימת, יבחנו את השופט על פי כישורים שלו, על פי פסקי דין שלו, ויחליטו מה שיחליטו, הוועדת איתור. טוב, אז כמובן המפגשים שלנו תמיד מרתקים, מעניינים. בשמחה. כבוד הוא כולו שלי. אנחנו נסיים את המפגש הזה בתקווה למפגשים תודה. נוספים. תודה רבה לך. תודה רבה. עורך דין דמרי. לך ולכל הצופים, תודה רבה ותמשיכו לכם. לתמוך בערוץ טוב. תודה רבה לכל הצופים. אני מקווה שנהניתם מהשידור, ותמשיכו לתמוך בערוץ, ותתרמו כפי יכולתכם כל אחד, כמה שהוא יכול. תודה רבה לכם. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.